גל, מה זה המשולש על הגבעה? שאלה מצוינת. הקדמת אותי עמדתי בכמה רגעים. למעשה, למי שיצא לטייל בלעדיי או איתי ברמת הגולן, אז ודאי שם לב שיש גם כן גבעות נוספות כאלה עם משולש עם 3 רגליים. אלו למעשה סימנים מהתקופה של הבריטים שהיו צריכים לנווט בארץ. ולמעשה לא היה להם GPS ומפות כמו שיש היום, ועדיין הם צריכים לדעת לנווט ולהסתדר. אז למשל כל מיני תלים גבוהים כאלה שמו משולש כזה שלכל משולש יש מספר. ל4x4 בסובארו אקסינוס דולק. שים לב איפה אני עברתי ככה גם אתה לאט. תעבור אחד חברים. בדאצ'יה לעשות לוק ל4x4, בג'יפים הגדולים לעבור ל4H לוק. בלנד קרוזר זה לנעול את הדיפרנציאל המרכזי, אם אתה לא יודע תגיד לי אני אסביר לך. בטרייטון להביא ל4H לוק ובאיילקס ל4H.